שלום. אתם יודעים איזה מילה הכי נפוצה בפרשת קדושים, אחרמות, סוף אחרמות, פרשת אמור, הפרשיות שעוסקות בקדושה? היינו מצפים אולי למילה הקדוש שתהיה נוכחת שם, אבל המילה הכי נוכחת שם זה אני השם. או אני השם אלוקיכם, או אני השם מקדישכם. למה? למה התורה חוזרת על זה כמעט 100 פעמים? בסך הכל. התשובה היא, כי זאת קדושה. כשאדם מרגיש את נוכחות השם. כשאדם מרגיש, יש השם בקרבנו. כשאדם מרגיש שלט אתר פנוי מיני, אין מקום פנוי ממנו. זה נקראת השראת שכינה, ושכנתי בתוכם. וזה קורה כשאדם שומר על עיניו, שומר על פיו, שומר על לשונו, כשיש מקום, כל מקום שיש ערווה, אין קדושה. כן? ככה הפסוק אומר, שחלילה אדם ראה בך ערווה דבר וסרה מאחריך. אז כל המטרה של קדושים זה כדי שאנחנו נרגיש את מלוא כל הארץ כבודו. קדוש, קדוש, קדוש. השם צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. זה העבודה. וזה העבודה של עם ישראל. דבר אל כל הדת ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו. זה כל אחד יכול. לא רק אדמו"רים, קדושים עליונים. כל אחד מאיתנו יכול. מה? לראות מלוא כל הארץ כבודו. אבל בתנאי שאתה נזהר ושומר. נזהר ושומר. כשאתה נזהר ושומר, אתה זוכה לראות את השם בכל מקום. כשאדם רואה מוקף, מוקף באהבת השם, מוקף באור השם, מוקף בשפע האלוקי, זה המתנה הכי גדולה שיכולה להיות. שווה להתאמץ, זה ביכולתנו. כי קדושים תהיו, זה לא רק ציווי, אלא זה הודעה, זה קביעה, זה מציאות. כן, ועמך, כולם צדיקים, חזקו ואימצו. Момент мудрости. Моменты, меняющие нашу жизнь. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал.